שמעתי אותך אומרת, אם מישהו היה מלמד אותי את כל מה שאני יודעת עכשיו, זה תפס אותי, כי אמרתי, זה בדיוק העניין. אנחנו לומדים בבית ספר רק איך לתכנן, איך לעשות אינסטלציה, אבל לא לומדים את הדבר האמיתי כדי להיות מעצבת. וזה מה שחיפשתי. מי ייתן לי את הידע של מה שחסר לי? נורא קשה לבנות תהליך שקולע ב100%. שילמת איזשהו תהליך או ליפוי או משהו, תמיד יש כאן איזה פרק אחד או איזה משהו אחד שהוא לא רלוונטי או שלא התחברת אליו. פה זה לא קרה. חיפשתי איך לגשת מדויקת ללקוח, ולא שיעמדו לי מכל מיני שאלות, איך אני צריכה להגיש את זה, מה אני צריכה כן להגיד, מה אני לא צריכה להגיד. חיפשתי מישהי שתיתן לי תשובות, נתת מעל ומעבר. נתת איך שנקרא מהלב, בשפע. מאוד הכל ברור, יש לך לאן לחזור ולבדוק ושוב לשאול, וגם באמת כתובת לדבר איתה, להתייעץ. אז יש לי כבר את כל החומר מוכן. יש לי את ההצעות מחיר מוכנות, את הטבלאות מוכנות. איך אני בכלל מיישמת את הפרקטיקה שלא הייתה בלימודים, ואיך בעצם מקימים עסק. את הפרקטיקה עם הקבלן, איך אני מתמחרת. שזה בעצם כל הדברים שהרגשתי שחסר לי. זה בדיוק מה שסוגר לי את הפינה. כל התשתיות העסקיות שלא היה לי את זה, כאילו אם היית רואה את ההצעת מחיר שלי לפני זה, היית צוחקת עליי. זה שינה לי ממש.